את מכירה את עמותת עירמים? שמעת. ארגון עירמים, ארגון שמאל, שפועל בירושלים, אני רוצה להקריא לך פוסט שלהם. בשנתיים האחרונות עברו עשרות משפחות יהודיות מביתן באפולה. קהילה שלמה נמצאת בסכנת פינוי. מאחורי תהליך האסלאמיזציה של העיר עומדים חוק מפלה ושרים ופוליטיקאים בכירים. משרד המשפטים מסייע לעמותות של שמאל וערבים להשתלט על נכסים באפולה. משרד השיכון מממן את, במקרה הזה זה לא, הקבלה לא מתאימה, אבל כמובן שלא מדובר על אפולה ועל תושבים ערבים שעוברים לשם ומרגיזים. עשיתי אבא נתחכמה לו? עשיתי אבא נתחכמה לו, מדובר בשכונת סילואן שבירושלים, והארגון מוחה על זה שיהודים קונים דירות בשכונה הזאת ועוברים לשם, או כמו שהוא מכנה אותם, מתנחלים. זו שאלה ששווה לשאול, ואיתנו נמצאת עכשיו עורכת הדין אושרת מימון, מנהלת המחלקה לפיתוח מדיניות בעירמים. בוקר טוב. בוקר טוב. וגם מתי דן, יושב ראש עמותת עטרת כהנים. בוקר אור. אז נפתח איתך אושרת, אני כמובן כבר עשיתי בפתיח, אני הסברתי בעצם מה אני, מה, את, את השאלה. מה הבעיה בזה שיהודים קונים בתים בשכונה בירושלים? כן, קשה היה לנחש מה המניפולציה הזאת, מה עמדתך. קודם כל לא מדובר בקנייה של בתים בסילואן, מדובר בהעברה של נכסים. ללא קנייה, דרך האפוטרופוס הכללי הישראלי, בשתיקה של רשם ההקדשות שבמשרד המשפטים, לידי עמותת מתנחלים פרטית, שברור שלא מדובר בקנייה בכסף מלא, אלא בהעברת נכסים אליהם. איך מעבירים נכסים? טכנית כאילו, אני באה ואני... אני אשמח לפרט, אבל... זה הדבר הכי משעמם בבירוקרטיה הישראלית. בקצרה, בקצרה. אני יודעת שזה ארץ פרועה שם... נכון, נכון. יש מה שנקרא הקדשות. הקדשות זה דברים שנרשמו בסוף המאה ה-19, בתחילת המאה ה-20. הקדשות שנרשמו על שם בעלים, בדרך כלל הקדשות של צדקה, שנרשמו על שם בעלים שחלקם בעלים יהודים. בסילואן, בבת הנלהו, האזור שבו אנחנו מדברים, מדובר בהקדש שהיה למען תימנים. זה הקדש בן בנישתי? כן, הקדש בן בנישתי שנרשם בוואקף. תימנים שעלו וישבו בסילואן ב-1882. נכון, קנו. גרו שם וברחו אחרי... תרמה, בעליית אלה בתמה. כן. עכשיו, יש ויכוחים על האם הם ברחו, האם הם מכרו, חלקם דווקא יש אפילו שאילתות בכנסת בשנות ה-80, שהתשובה של האפוטרופוס הכללי היא שזה נמכר לפלסטינים בשנות ה-20 בפרעות המאוחרות, זה נמכר לפלסטינים. אבל יש כל מיני ויכוחים. חלקם מכרו, חלקם ברחו. בסדר, אני רוצה להחזיר את הדיון דווקא לא לשאלה הזאת של מי, האם נקנה והאם זה, לשאלה הבסיסית שלי. תן לי רגע לסיים את התשובה לגלית. בחוק הישראלי יש אפליה פרסה שאומרת שנכסים שמלפני 48 היו בידי בעלים יהודיים, המדינה תחזיר אותם לבעלים היהודיים. זאת אומרת, יכול להיות שמקומות שכבר 70 שנה חיות שם משפחות פלסטינית יבואו בנעליים של ההקדש בעלים יהודיים ויתנו שלי הם. עכשיו, מה שקרה עם הקדש בן בנישתי בסילואן, זה שלא יורשי ההקדש הגיעו, אלא אנשי עטרת כהנים מונו כנאמני ההקדש, ובדרך זו קיבלו מהאפוטרופוס הכללי הישראלי את נכסי ההקדש בסילואן. אז לא מדובר במחירה תמימה ונכסי נדלן שעברו בעסקאות תמימות לידי עטרת כהנים. המדינה פה מעורבת בכל רמה חבריה בעסקאות האלה. אז בוא נצרף את מתי דן, יושב ראש עמותת עטרת כהנים, אתה איתנו? אני איתכם. אז בוא נשאל אותך, עד כמה המדינה מעורבת, עד כמה זה אלו באמת רכישות לא תמימות, כמו שאומרת עורכת הדין מימון, או שהמדינה פשוט נותנת לכם במתנה בתים כדי שתשתלטו על שכונה ערבית בירושלים? מה שלא תמים זה הצגת הדברים של עורכת הדין הנכבדה. עמותת עטרת כהנים לא קיבלה מהמדינה כלום, זה אחד. שתיים, כל מה שההקדש, נאמני ההקדש קיבלו זה באישור בית המשפט המחוזי בירושלים. ולכל הקדש יש נאמנים, זה לא נאמנים של עמותת עטרת כהנים, זה שלושה נאמנים שבית המשפט אישר אותם כמומחים בתחום שהם מסוגלים לנהל את ההקדש הזה, והם פועלים בצורה נמרצת, ורק לאחרונה הם הצליחו לשחרר ותמורת כסף. אגב, אני חייב לומר, נאמני ההקדש מציעים כסף לכל האנשים שפלשו לשם באופן לא לגלי ולא חוקי, הם מוכנים לשלם גם היום.
נמנה הקדש מוכרים לחקר וגם פיצוי. כלומר, המצב המשפטי אומר שמי שגר שם, גם התושבים הערבים של השכונה, הם, זה לא בגלל שבית המשפט נתן לכם בעצם את, ה, את, ה, את המתחם, הם לא כחוק ועדיין אתם מוכנים לשלם להם בשביל שלהם. הוא לא נתן, לא, לא, הוא לא, בית המשפט אישר שההקדש מחזיק בחלקה מסוימת, בגלל בית המשפט העליון, ולכן אין פה בכלל שאלה משפטית. מוסרית, נאמני הקדש מציעים לאנשים שפלשו לשטח של ההקדש, מציעים להם פיצוי כספי, הלוואי. וזה היה קורה גם עם הנכסים של אני חושב שגם בהמון הייתנו פיצוי כלשהו. אני רוצה להפנות רגע. סליחה, תסבר, תני לי להסביר בבקשה. ברשותך, זה הקדש שהוקם ב-1882 בעליית האליב בתנרתה פרש ממבט, בא יהודים תמימים, הסבא של קרמי גילון, הסבא רבא של ישראל, דוב פרומקין, בא לטון החבצלת, בנה שם הנבנים כדי לשקם אותם. התחילו הפרעות, פגעו ביהודים שם, והיהודים באמת היא צודקת בעניין הזה. חלק מהיהודים הפרטיים מכרו חלק מהרכוש לערבים, זה בסדר, אפשר למכור לערבים. כשערבי מוכר ליהודים, זה כבר מלחמת עולם, סתם בגדולי שכל. ולכן זה לא מוסרי גם להציג את זה ככה. ולצערנו, לשמחתנו, ההקדש, בשנת 1946, נתן איזה ערבי לשמור, ואותו שומר מתחיל לתת לחלק את הרכוש הציבורי הזה, ההקדש, לכל מיני יהודים שלו, ועשה על זה קופה. וכעת נמנה הקדש מקבלים את הרכוש הזה חזרה. אגב, יהודים שיש להם רכוש בחברון, יהודים, לא יכולים לקבל את זה. אלפי דונם, דקה, אלפי דונם של יהודים שהיו בעיראק, גרו בעיראק, נתנו את מיטב כספם. רגע, בוא לא נגיע לעיראק, בוא לא נגיע לעיראק, בוא נשאר בשכונת סילואן שבירושלים, לא לחברון ולא לעיראק. בוא ניתן לאושרת להגיב. אושרת, מתי בעצם אומר, הכל כחוק וכדין, זה באמת היה רכוש שבחלקו היה של אנשים שיהודים, תימנים, שעלו וגרו שם וברחו בגלל הפרעות. ועכשיו אנחנו עושים צדק היסטורי. למה מה שבהמון הנכון לא נכון פה? טוב, כמה התעממות. קודם כל, מה שלא נכון בהמונה, לא נכון גם פה, אני אגיד את זה ככה. אבל כשמתי דן אומר, מדבר על אישור בית המשפט את נאמני ההקדש. ההקדש הזה במקורו, הנאמנים שלו היו שני רבנים, הרבנים הראשיים בירושלים, ומנהל בית הספר אליאנס. בשנת 2000 מגיעים שלושה אנשים אלומים. שניים מהם בוודאי אנשי עטרת כהנים, מוטי זרביב והבחור השני, שמוטי זרביב בוודאי ראיתם את הסרטון איתו, הם מגיעים לאפוטרופוס הכללי, הם מבקשים לשחרר את השטח לטובתם, אומרים להם לא, צריך תימנים של ההקדש, ואז הם הולכים, שלושה אנשים אלומים, לא קשורים, בטח לא רבני ירושלים, בטח לא מנהל בית ספר אליאנס, מגיעים לבית המשפט, ומבקשים להתמנות כנאמנים. אנחנו חייבים, ממש, הכללי, ממש חייבים לסיים מסיבות אחרות, אז במשפט. ואז האפוטרופוס הכללי מאשר, רשם ההקדשות במשרד המשפטים מאשר, והם מקבלים לידיהם גם אחר כך במחירה במיליון שקל של שלושה דונם בלב בירושלים. תחשבו באיזה סכומים תראי, של מחירה. תראי, עורך תגין אשרת מימונה, אנחנו באמת מוכרחים לסיים. אנחנו מוכרחים לסיים. בואו נסכם שיש שם בלגן אחד גדול. בואו נסכם שלא מצינו את הנושא, ויש מה לדבר עליו. לא נתנו לכם מספיק את הזה, ואנחנו נוכל להמשיך לעסוק בזה בהמשך. תודה רבה. תודה לכם. עורך תגין אשרת מימונה, מנהלת המחלקה לפיתוח מדיניות בירמים, ומתי דן, יושב ראש עמותת עטרת כהנים. תודה.